הנה זה אחרי. כן, יש לך אוויר טוב, אז זה טוב. כן, עד הערב יתייבש. מייבש אותו, כן. זה טוב. עברו. יכולנו לצבוע גם את זה בלבן במקום כל הבלגן. כן? בטח. הרבה אני צובע קרמיקה. כאילו את כל ה... חיפוי. מה, אז לבן חלק? כמו זה. לא, זה משעמם. זה משעמם. כן, כן, כאילו קר מדי. כן.